דודי פאטימר, חוקר מוזיקה ישראלי. מה שלומך? מעולה, מה שלומך אתה? הכל טוב? כן, אני בסדר גמור. טוב, אז קודם כל, בוא תסביר לנו קצת בעצם מה זה הדודיפדיה. דודיפדיה זה קודם כל פרויקט שיזמתי לפני כמה שנים של תיעוד זמר עברי, תיעוד מוזיקאים ומבצעים במוזיקה הישראלית משנות ה-20 ועד היום. מדובר בפרויקט שנועד לחלוק כבוד ובעיקר לתעד את סיפורם של המוזיקאים, סיפור שלא תמיד נחשף ברשתות החברתיות, באנציקלופדיה וכו'. בהחלט, כאילו, אני חושב שזה מאוד מעניין. אני בתור בן אדם, אני אולי מוזיקה ישראלית זה לא הטופ שלי, אבל אני מאוד אוהב מוזיקה, ולשמוע על דברים שאתה לא יכול לשמוע ביום יום, זה בהחלט מדהים. זה גם אותי, כן. וגם אני, אגב, התחלתי כאוהב מוזיקה לועזית בעיקר. כן. נשאר. מה לדעתך הרגע במוזיקה הישראלית שבאמת הכי השפיע עליך? אני אישית נחשפתי למוזיקה הישראלית כששמעתי דווקא תקליט של יורם גאון. נשמע קצת חננה להגיד שבזכות יורם גאון אני אוהב מוזיקה ישראלית. התקליט הזה, איפה התאובה, של יורם גאון מסוף שנות ה-60, 69, למעשה שינה לי את התפיסה, כי הבנתי שזמר ישראלי ומוזיקה ישראלית יכולה להיות גם מוזיקה שמושפעת מחול, בין אם זה מסגנון פופ, בין אם זה מסגנון רוק, בין אם זה מסגנון עממי, פולקלור, מה שנקרא, אז מוזיקה רוסית נניח, ובין אם זה מוזיקה שורשית שנוצרה פה בארץ. הבנתי שיש ורסטיליות למונח הזה, מוזיקה ישראלית. כמובן, אחרי ששמעתי את יורם גאון, כמובן נחשפתי באותו זמן גם לשירים של אריק איינשטיין, והמהפכה שהוא חולל עם שלום חנוך בשבלול, בסוף שנות ה-60, בתחילת שנות ה-70. ולמעשה אלו הרגעים שממש השפיעו עליי בתפיסה שלי את המוזיקה הישראלית, את המשמעות של המוזיקה הישראלית. כמובן שזה, אתה יודע, נתון לכל מיני רגעים, כי גם כשגיליתי את זוהר ארגוב, אז נחשפתי למוזיקה המזרחית. המוזיקה המזרחית היא מוזיקה ישראלית, נכון. כל מה שנוצר בארץ למעשה זו מוזיקה ישראלית. כתלוגים של מזרחי, רוק, פופ, זה הכל שולי, וזה הכל אנחנו, האנשים, מקטלגים. אבל בתכלס, מוזיקה ישראלית זו מוזיקה שנוצרת בארץ, בין אם זה בעברית ובין אם זה בלועזית אגב. אוקיי, אפשר לחלוק על זה. אני בעד. למה אתה חולק? אני סתם סקרן לדעת. כי אני חושב שכל מדינה, לא רק פה, ישראל, נכון. לא רק פה, בכל מדינה שיש במוזיקה שזה משהו שהוא חלק מהתרבות, כמו פה, אני באמת תופס מהמון מוזיקאים בארץ, כי הם באמת, גם אם זה פופ חדש, כאילו, נכון. מהדור של היום, או גם אם זה אנשים בעברית. מפעם, כמו אריק איינשטיין למשל, זה בעברית. עובדה שמי שעושה באנגלית, הרוב לפחות הם פחות מצליחים. לא, אני מסכים איתך. אבל לא יכול להגדיר משהו שהוא לא בעברית כמוזיקה ישראלית. אנחנו חיים במדינה. נכון, אבל השאלה פה זה יש את החוק היבש. בין אם זה מוזיקה שנוצרה פה בארץ, אתה יודע, נניח הצ'רצ'ילים, שזה להקה ישראלית בתכלס, אבל הם שרו באנגלית, אבל הם מקוטלגים כמוזיקה ישראלית, אבל זאת לא מוזיקה עברית, וזה לא משהו שאתה יודע, מושרש פה בארץ. בזה אני מסכים איתך. דיברנו על, אמרתי על הפופ החדש, אז אחת התופעות שבאמת אי אפשר להתכחש אליהם היום זה סטטיק ובנאל, ששברו בערך כל סי בארץ. אבל הם הגיעו לאמריקה, הציעו שירים באנגלית עם אחד האומנים הכי גדולים היום, ג'יי בלווין, שהוא אומן הרגטון אישית גם אהוב עליי, אבל זה לא הצליח. למה לדעתך? תראה, יש כמה סיבות לכך. מצד אחד, כשאמנים כמו סטטיק ובנאל, או כל אמן אחר שמגיע לארצות הברית או לחול, הייתי מצפה אישית כבן אדם, כמאזין, שאוהב נגיד את השירים שלהם בארץ, להביא באנגלית משהו אחר, ולא מחזור של שיר עברי כבר. שיר שכבר נחרש בארץ ובעולם, אתה יודע, בין אם זה בשפה העברית, בין אם זה אפילו את טודו בום נניח. הם עשו זה גם בברזילאי. מה, אתם לוקחים שיר ומחזרים את אותה גרסה שוב ושוב, איך אתם מצפים שזה יצליח? אתם צריכים להביא משהו מקורי, משהו חדש, אם הם היו חוברים. זה בייבל, שהוא אין עוררים על הרמה שלו, ומביא משהו חדש, משהו שהקהל לא שמע, משהו שהאוזניים, לא הישראליות ולא הלועזיות שמעו, אז כן, זה היה תופס יותר. כן, תסתכל לדוגמה את דניס לויט, שהוא אומן ישראלי והוא שר שירים מדהימים בחול. נכון, אבל זה יותר מקורי. פה הם לא הביאו מקוריות, כי הם הביאו את מחזור של דברים שכבר הם חרשו עליהם ועשו עליהם את פרסום. אז כאילו, מה הפואנטה פה? זה כמו שנניח, שוב אני חוזר איתך סתם דוגמה, נגיד יגאל בשן ניסה בזמנו את מזלו בארצות הברית, באנגליה, סליחה. אז הוא הקליט את, יש לי ציפור קטנה בלב באנגלית, Sing it like a bird, so what, למי אכפת מהקאבר הזה, אז מה, אתם עושים את ברוקס מיליונרס, שזה כאילו סלסולים. באנגלית, אז מה אתם עושים פה? אתם צריכים להביא משהו חדש, משהו מקורי, לשבת וליצור, להמציא את עצמכם מחדש, ולא לחזור על מה שהיה, כי מתישהו זה יימאס, אתה יודע. אני גם מסכים איתך, במיוחד שסטטיק הוא באמת, אני טוב, בתור ראפר, אני אישית מאוד אוהב היפ-הופ, ואני תופס ממנו כראפר, כאילו,
עם יכולות מדהימות. היום הוא עושה אמנם פופ מסריח, אבל העבר שלו זה אי-פופ קלאסי לגמרי. זה נשא שעננות, תמיד ברגע שאתה מצליח ואתה רואה שנוסחה כלשהי עובדת לך, אז אתה נדבק בה, אבל אתה מבין שאתה צריך כל פעם לחדש. עכשיו הם כבר לא מחדשים, הרבה זמן הם לא חידשו, אתה יודע. נכון. קצת מיצו את עצמם לדעתי. הגיעו לשיא. כן. צריכים להמציא את עצמם. כן, לקחת פסק זמן קצת ולהביא משהו אחר. אולי חוץ מסטטיק ומנלד, אתה חושב שבאמת יש היום עוד אומן פופ ישראלי שמשפיע בטירוף על המדינה, ששבר כאילו בערך כל שיא ומשפיע על הנוער אפילו? תראה, היום אני לא הייתי מגדיר, היום הכל זה פופ כמעט. לא מדבר על שוליים, אוקיי? נניח נועה קירל עושה פופ, אוקיי? גם נסתה את מזלה בחול וגם לא יודע איך זה עלה. יש לך את סטפן, שגם יצר פופ. אז אלה שירים שתופסים, או שני משוגעים, שיר השנה, אומר אדם, זה שיר פופ, זה לא שיר ים תיכוני. יש אמנים שמשפיעים, אבל הם לא באמת מביאים בשורה חדשה, אני לא כמו שסטטיק ובני לוי כשהם רק התחילו. יש מדי פעם הבלחות, כן? אני לא אגיד שלא. השאלה היא מה זה פופ. פופ זה, אין דבר כזה סגנון. סגנון פופ זה פופולרי, זה כל דבר יכול להיות פופ. נכון, אתה צודק לגמרי, אבל תראה סתם דוגמה, בן זיני וטיילור. הנה, היום ראיתי שהוציאו שיר, אז מה זה, היית קורא לזה מוזיקה? לא. פופ אתה יכול תמיד להביא במונח פופ שאנחנו מכירים, בסדר? לא בהגדרה כללית, פופולרי, שזה נכון. אבל היום אין איזה משהו שאתה אומר לעצמך, וואו, איזה הרכב פופ, זה משהו חדש שלא שמעתי. יש תמיד ניסיונות, שזה הכי חשוב, אבל היום זה כבר, יש תקופה קצרה של קצת סובה, אתה יודע, אנשים כבר לא יודעים מה לעשות. כמו שהיה רגטון, פתאום שיגעון, צריך טרנד חדש, זה עניין של טרנדים. יום יבוא המטל יחזור לי. מקווה, כן, אני אוהב מטל. אבל אתה יודע, בארץ, בישראל, פחות מקבלים את הסגנון הזה. לצערי, כן. כן. אומנים כמו מרלין מנסון נחשבים למשוגעים. כן, ועובדה, תראה, דיברת על הצלחה בחול, קח את אורפנדלנד, לקח מטל, ובחול תראה את ההיסטריה ביניהם. אז כן, יש, ודווקא פה זה לא פופ, אתה מבין? זה אצלי. כן, והמון אומנים בישראל שהם עושים מוזיקה מדהימה, אבל הם לא מצליחים, הם לא במיינסטרים. נכון. תקועים מאחורה, מה לדעתך מונע מהם? דבר ראשון, מה שמונע מהם זה שהם לא מוכרים את הנשמה שלהם תמורת מה שהולך היום במיינסטרים. המיינסטרים הרי קובע כביכול את מה שהולך. נכון. לאו דווקא זה מדויק, אוקיי? ואמנים שממש מוכשרים, ויש להם שירים שאתה שומע את עצמך, אתה אומר, וואלה, רבא, איך הבן אדם הזה לא הצליח? וזה לא הצליח, למה? הבן אדם הזה הולך בקו שלו, והקו הזה לא תמיד עולם את המיינסטרים. מצד שני, זה יכול להשתנות כמובן, זה בר שינוי, אתה יודע, תראה את אורי בן ארי למשל. שנים הוא יצר ולא, או בניה ברבי, הוא הוציא אלבום, אף אחד לא טרח לשמוע את האלבום הזה, או להשמיע אותו. ופתאום הוא חבר לגיל ויין, אתה יודע, לשיר, כן. ופתאום, בום, אתה מבין? פתאום הבן אדם נהיה התגלמות המיינסטרים, אבל הוא בא לא מהמיינסטרים. אז יש את הסיכוי הזה לעשות את המעבר, צריך פשוט את המזל, צריך את הזמן הנכון, את המקום הנכון, וכמובן את, אתה יודע, את ההתמדה, ולא לוותר, כי יש הרבה אמנים כאלה שפתאום פרצו, אתה מבין? זה לא אנשים שאם אתה אמן ואתה מתחיל ישר במיינסטרים, אתה טיפול מהר. אין לך פה משהו, אין לך פה מעבר בסיס. המוזיקה הישראלית באמת היא עברה שינויים משמעותיים מאז שהיא התחילה בעצם עד היום. לדעתך, האם הוא טוב או שהוא רע? גם טוב וגם רע. בכל דבר, בכל תקופה, גם בהתחלה, בהתחלה אתה תמצא משהו טוב ומשהו רע. כל שינוי לדעתי הוא דבר טוב, כי השינוי הזה, אתה יודע, הוא מעיד שיש דינמיות במוזיקה, ויש תמיד את הרצון לא לקפוע על השמרים, לא להתעקע באותו מקום. חסרונות שלפעמים, אתה יודע, עד שבא גל חדש או משהו שמעצב מחדש את פניה של המוזיקה, זה יכול לקחת שנים. כן. זה כמו שבשנות ה-90 הלך את הרוק הישראלי, שהוא היה בשיא המיינסטרים, אתה יודע, דור הרוקסן, להקות קצב, להקות קצב, להקות רוק, מוניקה סקס, היהודים וכו'. פתאום בשנות ה-90, בסוף שנות ה-90 באו לחייל גולן, שרית חדד, אז כן, יש לך שינויים במוזיקה, אז מוזיקה היא דינמית והיא משתנה, ובמובן הזה זה דבר הכי חיובי שיכול להיות. כמובן שבכל דבר יש לך גם את הדברים, אתה יודע, הגרועים, יצירות גרועות, ניסיונות, מה שנקרא. בוא נדבר, יש משהו עכשיו שקורה במדינה, זה יותר נכון קרה השנה שעברה שבאמת אי אפשר להתכחש אליו שמדברים על מוזיקה בכללי, וזה הניצחון של מדינת ישראל באירוויזיון. נכון מאוד. אני אישית אמנם לא אהבתי את השיר, אבל אי אפשר להתכחש לזה שהיא מיוחדת בקטע הזוי. היא עשתה את השיר. כן. אתה מבין, השיר לבד, אם זה לא, היא הייתה, אם זה לא נטע, השיר הזה... אין לי ספק שהוא בכלל לא היה מגיע לקריאה הראשונה. אני אישית לא אהבתי את השיר, אבל אני חושב שהיא הביאה מסר והביאה את ה... הביאה, אתה יודע, גם גימיק וגם את הג'אנדר שלה, היא באה עם אופי ובאה עם קסם, וזה מה שתפס, וכל הכבוד לה. והנה, עכשיו אותו אירוויזיון שני.
נכון, מה, זה יכול לקרות? יהיה הפתעה? אין מצב, אין מצב, אין שום סיכוי להפתעה, כי בכל זאת זה נציג שלנו, אתה יודע. וגם מקום לא ראשון זה עדיין כבוד, אם הוא מגיע לאנשהו. תשמע, לזכות בכוכב הבא, כבר, אתה יודע. כן, זה כבר משהו, מדהים. כן, נכון. כיצד אתה מתקן במוזיקה? יוצאת שיר חדש, ישראלי, או אפילו מחול? איך אתה שומע את זה? מה, איך אתה מתחדש? בגלל שאני כותב על מוזיקה, יש תורי מוזיקה, אז אני עוקב בלינקטון, לינקטון זה תוכנה של, אתה יודע, שאתה מקבל שירים, של אנשי תקשורת מקבלים שירים שיוצאים באותו יום. לינקטון, פטיפון, מייסונג, וכמובן ברשתות החברתיות, תמיד מנסה להתעדכן אם יוצא שיר חדש, לא שיר חדש, הרי אתה בתוקף המקצוע, אתה חבר של כל מיני אומנים, ואז אתה עוקב בפייסבוק לראות מה יוצא, מה לא יוצא, באינסטגרם. מוזיקה לועזית, יש אתר בשם ויבו, שבגלל שאני כותב טור לועזי, אז אני נכנס לשם כל שבת, או כל ראשון, בודק, אתה יודע, מה יצא בעוד שבוע, מה ההיילייטס של השירים הלועזיים של אותו שבוע, וכי זה אני מתעדכן, חייב תמיד, אתה חייב להתעדכן, כי הדבר הזה דינמי מאוד. תחשוב שאתה שומע כמות מטורפת של מוזיקה, שזה יכול להיות טוב ויכול להיות לא טוב, כן? אבל חייב תמיד להיות כאילו בעניין, כי אם אתה מרפא לרגע, אתה מפספס, יכול להיות שאתה מפספס תופעה, כמו דודו פרוק למשל. אם אתה לקחת חודש, נגיד, לנסעת לחול, לא התעקפת ברשתות החברתיות, לא התעדכנת, תספס לתופעה, אתה מבין? כן. את האמת שבדיוק באתי לדבר על דודו פרוק, הוא מופיע לי פה בשאלה. אי אפשר לא להזכיר אותו, באמת. הוא פשוט הביא משהו חדש, הוא עשה משהו לא וואו מבחינת מוזיקלית, אבל הוא פשוט בא ויורד ומראה לעם שלנו מה אנחנו באמת, אנחנו, יש טרנד, גם אם נשמע רע, אנחנו נאהב את זה כי זה במיינסטרים, כי זה פה. הוא מראה לך את הישראליות. בדיוק, וזה למה הוא כל כך מצליח לדעתך? נכון, לדעתי זה משהו מצליח, וגם, אתה יודע, אנשים לא תופסים שזה פרודיה, אתה מבין? אנשים חושבים שזה בן אדם רציני, שזה באמת השם שלו, ולא מבין שזה דמות, שבן אדם, דמות מבריקה, כמו שהיה לנו פעם את השרוף, תחילת שנות ה-2000, חיים צינוביץ', אז פה הבן אדם יצר דמות, למעשה או צוחק או לא צוחק, לפעמים צוחק ולפעמים ציני מדי, החברה שלנו, על המציאות שלנו, ולא שם קצוץ, אם זה, אתה יודע, גסויות, לא גסויות, והקהל בהשתייה, אני הייתי בהופעה שלו שהוא השיק בתל אביב לא מזמן, שמה, הקהל מטורף על הבן אדם הזה, ויש לו גם שואו, יש לו שואו, עזוב את השירים, הבן אדם יודע כמו רוקר להיות על הבמה, כן, ושפו. הוא אמר פעם באיזשהו רעיון שהוא בכלל פריק ענק של רוק כבד. כן, רוק כבד ובטח עופר לוי ואבי ביטר. ובוא תספר לנו קצת על הסדר יום שלך כעיתונאי וחוקר מוזיקה. סדר יום, קם בבוקר וישר, הדבר הראשון שאני עושה, לפני שבכלל אני קם מהמיטה, זה להסתכל מה יש בפייסבוק, מה יש באינסטגרם, מה איזה שירים יצאו, מה חדש, אתה יודע. כן. אחרי זה שאני קם כבר ואני מתאפס, אז אני מסתכל, נכנס ישר לתוכנה של הלינקטון והפטיפון, לבדוק איזה שירים יש, מה אין, ואז אני בודק איזה רעיונות אני יכול להוציא לעיתון, למעריב, איזה תחקירים אני יכול לעשות, אמנים שאני יכול לתעד שעדיין לא תועדו, ומתחיל לגלגל את העניינים, אתה יודע, צל, לתאם פגישות, לראיין, ועכשיו בדיוק חזרתי נגיד מההרצאה, אז כאילו יש לי גם שילוז קצת צפוף, עכשיו אני צריך בדיוק איך שאני מסיים את השיחה איתך, שבת להזין לאלבום חדש הכפול של אייל גולן, ולאלבום של עדן בן זקן החדש, לכתוב דעה. אז יש לו זה, אתה יודע, קצת צפוף של כל מיני עיסוקים של מוזיקה, והאמת שאני לא מתלונן לרגע, תענוג. כן, מוזיקה זה באמת, אני מוזיקה גם... מוזיקה זה החיים. בדיוק. מוזיקה זה החיים, זה אוויר נשימה. בדיוק. בין אם אתה עוסק בזה, בין אם אתה לא, אין אדם שלא אוהב, לא מוזיקה. יכול. מוזיקה, כן, ללא ספק. זה משפיע על התרבות שלנו בקטע הזוי, זה יוצא משהו זה חדש, כן. וזה ישר כאילו משנה לאנשים את התודעה. ברור, תשמע, לכל אחד יש את האלבום שנגיד הוא שמע ואמר בום, פה יש לך עכשיו בפייסבוק את הפרויקט של העשרה אלבומים. אז לכל אחד יש לו, אתה יודע, את האלבום ששינה לו את התפיסה שפוצץ לו את הראש. תשמע, שמעתי את הביטלס פעם ראשונה, אני אמרתי, וואו, מה זה הדבר הזה? איזה אלבום של ביטלס ששמעת? האמת, שמעתי אוסף. בהתחלה, פעם היו קסטות. אז איזה שכן שלי, השאיל לי קסטה של כל הליטים של הביטלס. אני אישית התחברתי קודם כל לתקופה הראשונה שלהם, עם שילב זו יהיה יהיה יהיה, והארמון תאול ג'ו אנד, בהמשך יותר לתקופה הפסיכודלית, סאג'נט פפר, אלבום הלבן וכל זה. אבל שמע, כששומעים אמנים כאלה, ביטלס או אלביס או אני יודע, או מטאליקה, בצורך העניין, ש...
כשאתה שומע אותם בפעם הראשונה, אתה לא יכול לתאר במילים את ההתרגשות הזאת. תודה רבה לך. תודה לך. ביי ביי.